וידבר השם למשה ולאהרון לאמור. זאת חוקת התורה אשר ציווה השם לאמור, דבר אל בני ישראל, יקחו אליך פרה אדומה תמימה אשר אין בה מום, אשר לא עלה לאהוב. מהי חוקה? זאת חוקת התורה. רש"י. לפי שהשטן ואומות העולם מונים את ישראל, מצערים אותם. השטן והגויים מצערים אותנו המצווה הזאת, ומה טעם יש בה? נסביר. המצווה הזאת שפרה אדומה, מצווה מאוד מאוד משונה. אדם נגע באמת, ייכנס למקדש בתרומתו, חייב להיכרת כמו בעל נידה, כמו אוכל בפסח לחם, כמו אוכל בכיפור, חייב להיכרת. עוד מי שעולה היום להר הבית, הר הבית, בחום המקדש, חייב להיכרת, לא להיכנס שם, לא להיכנס שם. איך הוא נהיה טהור? למה טמא? אנחנו כולנו טמאים היום. זהו השם. ייבנה המקדש. ותהיה פרה אדומה. אדומה. לא שחורה ולא לבנה. אדומה. שלמה, שתי שערות שחורות פוסלות בה. ישב עליה ציפור פסל אותה. רכב עליה בן אדם, מישהו חרש איתה, נפסלה. תשמעי מה? מה עושים איתה? שוחטים אותה, שורפים אותה, ומהאפר שמערבבים במים חיים במי מעיין, מזים על הטמא בשלישי ובשביעי, ואז הוא ניתר. אבל שנזכה אנחנו, שבני המקדש, ומוכן להיות, אני מקווה, שיש כבר שם פרה בעולם. אולי בהולנד, ביפן, למה? כי פרה צריכה להיות בת 3 שנים. זה לא רק שהיא נולדה, שנולדה זה עיל, זה לא פרה. פרה היא בת 3. וכל יום מחכים למשיח, אני מקווה שבאיזה מקום יש כבר פרה בת 3. ואז הפרה הזאת, שוחטים אותה, שורפים אותה, מזים ביום השלישי וביום השביעי, והוא טובל, והוא טהור. מה משונה בזה? יכול לדעת מה? צורקים עליי, זה עצמו, הגויים מצערים אותנו. היית טמא, שרפו פרה אדומה, ודווקא אדומה, ויסו עליך אז אתה נהיה טהור. והמעניין יותר, שכל מי שהיה טהור והתעסק בפרה, נהיה טמא. השוחט את הפרה נהיה טמא, השורף את הפרה נהיה טמא, האוסף את האפר שלה נהיה טמא. מה הולך כאן? זה שהיה טמא נהיה טהור, וזה שהטהור נהיה טמא. וזה הגויים
מצערים אותנו. לפי שהשטן אומות העולם מונים, מצערים. מה המצווה הזאת? מה טעם יש בה? חוקה, גזירת מלך על עבדיו, ככה אלוקים ציווה. ואפילו שלמה המלך, שהיה החכם מכל האדם, הוא חכם מכל האדם, הוא לא הבין את הטעם של פרה אדומה. ומי שאוהב חשבון, זה גימטריה נפלאה. שלמה המלך אומר, אמרתי החכמה והיא רחוקה ממני. תעשו בבית חשבון. אני אמרתי שאני הכי חכם, אמרתי החכמה, ושלמים, והיא רחוקה, מי זה והיא רחוקה? אז זה והיא, אמרתי אני הכי חכם, והיא רחוקה. והיא רחוקה בגימטריה 341. נו, רק תצא. והיא רחוקה 341, פרה אדומה 341. אמרתי לך נראה, זה בוודאי. והיא רחוקה 340, פרה אדומה 340. עכשיו רבותיי, נדבר על דבר מאוד מאוד מצער וכואב, שהשמאלנים שלנו הם פחות מהשטן, ירדו לדרגה פחות מהשטן ופחות מכל הגויים. למה? מה הקשר? השטן ואומות העולם, כל הערבים וכל הנוצרים, לא מצערים אותנו למה אנחנו שומרים שבת. אף אחד לא צריך לעניין שבת. למה? כל הגויים יודעים שיש אלוקים, הוא ברא את העולם, וכולם יודעים שנתן לנו תורה, אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו תורתו. על מה השטן ואומות העולם מצערים אותנו? למה אנחנו עושים מצווה שהיא משונה, אנחנו לא מבינים אותה. מה אתם שפרה אדומה? מה אתם שפרה אדומה? אין איזה שכל. אדם היה טמא, וזה מלאו נהיה טהור. אדם היה טהור נהיה טמא. על זה מצערים אותנו. אבל שבת, ברוך הוא ברא את העולם ב6 ימים, ושבת ביום השביעי, וציווה אותנו לשמור שבת. הוא נתן לנו תורה, אשר בחר בנו מכל העמים, ונתן לנו את תורתו. הם לא צורכים עלינו. וכאן אצלנו במדינת היהודים, איזה שנאה לאלוקים, איזה שנאה לשבת, איזה שנאה ללומדי תורה. זה פחות מהגויים, פחות מהשטן. הוא יכול להיות שר וחבר כנסת וראש עיר ושופט בבג"ץ, והוא לא חמור, הוא פחות מחמור, הוא לא חמור. בג"ץ, אומר הנביא ישעיהו, ידע שור קונהו והחמור אבוס בעליו. כל חמור, זה הבעיות הכי טיפשיות. אתם לא רואים על כלב, כלב הוא מיוחד, כלב מריח.
עקבות של ילד שעבד, סמים, הוא מגלה. שור וחמור זה הבהמות החיים שלנו. וגם הם יודעים מי קנה אותם, מי הבעלים שלהם. איפה עם ישראל נפל? תראו איפה עם ישראל נפל. ידע השור קונהו, והחמור אבוז בעליו. ישראל נהנה, ישראל נהנה, ישראל נהנה. ולא מי מראה אותם? מי מחיה אותנו? מי עשה שם חושך? ולא בא, תינוק בבטן אמו, תינוק בבטן אמו מטיפת זרע אחת. עם מיליונים של תאים במוח, עיניים, אוזניים, ריאות, כבד, יציאות, כל זה קופיקו, כל זה קופיקו, כל זה קופיקו יצא, שימפנזה. וגם הקופים גם יצרו דקשי ישות במים וציפור שטעו בשמיים, וסיפורים שעפות אלפי קילומטרים בימים הקרים לארצות חמות. איך אדם לא מתפעל? איך אדם לא מתפעל? כל זה ממה נובע? כל זה ממה נובע? דבר אחד. לא מתבוננים. רואים, רצים. צריכים כל רגע טומאה וזנות וכסף. ישראל לא ידע, עמי לא יתבונן. איך אתה לא מתבונן? כל מי שיתבונן יגיע לאמת. זה יכול להיות. זה הניסיון האחרון. ושלא יקבל על עצמו לשוב. תמיד מזכיר את אורי זוהר, מה הציל את עצמו? 40 שנה רחוק. לא תורה ולא מצוות, לא כיפור ולא שבת. ונהיה מצדיקי הדור. אף אחד שלא יגיד, אני לא יכול להשתנות. וזה רמוז בנביא, הנביא האחרון שהיה, כל נהיה מנור. הנביא האחרון, בפרק האחרון, נביא האחרון מלאכי, הוא עזרא. הנה אנוכי שלח לכם את אליה הנביא לפני בוא יום השם הגדול והנורא, והשיב לבבות על בנים ואל בנים על אבותם. שימו לב לשלושת המילים האחרונות. פן אבוא והכיתי את הארץ חרב. משמע שבעם ישראל יהיו שתי קבוצות. תהיה קבוצה שתספיק לחזור בתשובה והשיב לבבות הבנים ולבנים המדם. יש כאלה שילכו נגד אלוקים עד הסוף. ואבוא והכיתי את הארץ חרב, לא יישאר מהם זכר. עכשיו רבותיי, נמשיך בעניין פרה אדומה.
9 פרות אדומות כבר היו. הראשונה הייתה בימי משה רבינו, וכדאי לדעת שגם 8 הפרות הנוספות, בכל אחת מהן הכניסו אפר מפרתו של משה רבינו. והייתה לכם למשמרת מהאפר של הפרה של משה רבינו הכניסו בכל פרה ופרה. העשירית תהיה לימוד המשיח, חייב לקרוא. אחת הפרות האלה, אומרת הגמרא בסדר קידושין דף ל"א, נולדה אצל גוי באשקלון, דמה בן נתינה שמו. הגוי הצעיר מכר אבנים יקרות, אבני שוהם לאפוד, ובאו לשלוט אצלו את האבנים עליהם במחיר עתק, 60 ריבו דינרים, 600,000 דינרים. והאבנים היקרות הללו, הכהן הגדול היה על האפוד, שמור בתוך קופסה, ולקופסה יש מפתח, והמפתח היה תחת הכרית של אבא, ואבא ישן. אמרו לו, ערב טוב, באנו לקנות את האבנים, 600,000 דינרים. אמרו, מתי אבא שלי ישן? עכשיו אבא שלי ישן, אני לא מעיר אותו. אמרו לו, אם אתה עכשיו מביא את הסחורה, נקנה, אם לא, הולכים למקום אחר. אבל תלכו. הלכו לקראת מקום אחר. ולכאורה הוא הפסיד. לכם יקרים, יהיו לכם לעולמים. ממצווה לא מפסיד. לעולמים! ממצווה לא מפסיד. מה? שנה הבאה נולדה לו פרה אדומה בעדרו, על בעל הבית. נולדה לו פרה אדומה. ובאו חכמי ישראל ובדקו אותה, כשירה למהדרין. בדקו אותה. כמה אתה מבקש? עבור הפרה? מה להם? אפילו אם אני מבקש 1,000,000, תתנו לי, כי אתם זקוקים לפרה הזו. אבל אין אני מבקש, אלא אותו סכום שבשנה שעברה הפסדתי, כי אבא שלי ישן ולא הערתי אותו, שילם לי הקדוש ברוך הוא, את הסכום הזה אני מבקש, את 600. לא מפסידים ממצווה. ולמי שזוכר שיש לו אבא ואמא, ובכלל מי שיתחיל להבין, יש ספר נפלא, אני מציע לכל אחד לקנות אותו, לא עולה הרבה כסף. ספר מוסר של רב חיים קניבסקי, קל, מתוק, מתאים גם לנשים. אורחות יושר, זה נקרא אורחות יושר. הספר הזה, לפי אותיות א' ב', מא' עד ת', חיבר פרק. למשל, בג' גמילות חסדים, בכ' כיבוד אב ואם, ת' תפילה, א' אמת. דברים יפים. כותב, כיבוד אב ואם חמורה שבחמורות. התורה אומרת
כבד את אביך ואת אמך למען יאריכון ימיך. זה אחד מהדברים שהקרן שמורה לעולם הבא, הפירות אוכל גם בעולם הזה. ושנתפלל בבוקר וידע מה הוא אומר אחרי ברכות התורה, אלו דברים, אלו דברים שאדם אוכל פירותיהם בעולם הזה והקרן קיימת לעולם הבא. והדבר הראשון, כיבוד אב ואם. כיבוד אב ואם שהם דברים נוראים. איך מזלזלים באבא ואמא, בחורים, בחורות. ואני אגיד לכם, אני לא יודע אם זה בעניינים. יש היום משפחות שיושבים 3-4 בנות במשפחה בלי שינוכים. 25, 27, 29, 30. גם בחורים, גם בחורות. לא יכול להגיד לכם למה, אני לא סגולה של האלוקים. אבל יכול להיות בגלל ההתחצפות להורים. לא רוצה לדון אף אחד. אתם לא יודעים מה זה? ופתאום החברה, מקבלים טלפון, החברה התארסה. עוד אחת התארסה, עוד אחת התארסה. היא בת 21, אוי! מקבל בנות בוכות לי בטלפון. אני רוצה לעזור, אני לא... ייתכן שזה כי מתחצפים לאמא. תסתמי את הפה, תשתקי, אני רוצה לשמוע לך, את תגידי מה לעשות. מי יכול לעזור לי? איפה כתוב בתורה שמי שמזלזל באבא ואמא אלוקים יקלל אותו? מי שמזלזל באבא ואמא אלוקים מקלל אותו. אלוקים מקלל אותו. ארור מקנה אביו ואמו. ארור מקנה אביו ואמו. יופי. לפני שבועיים, 3, דיברנו שמי שמדבר לשון הרע, אלוקים יקלל אותו. בפרשת כי תבוא, יש 11 ארורים, ארור מכה רעהו, 11. ארור מכה רעהו בסתר, זה הלשון הרע. היום אנחנו מדברים באותו מקום, ארור מקלה אביו ואמו, מקלה זה מזלזל. ארור מזלזל, תסתמי את הפה. אל תגידי לי מה לעשות. מה זה? אחרי זה רוצים ברכה, לא הולך שום דבר. שאומרים, הכל על הפנים. אולי אלוקים מקלל אותו כל יום, הוא מזלזל באבא, מזלזל באמא. ארור מקלה, היו הופכים קודם פניהם כלפי הר גזים. היו אומרים, ברוך אשר לא יקלה אביו ואמו, ושייתן כבוד לאבא ואמא, כשברוך הוא מברך אותו. אחרי זה, וכולם אומרים, אמן! אחרי זה הפכו פניהם כלפי הר איבה, ארור! וכולם יהיה זה, שמקלה אביו ואמו, לא כולם אמן, וכולם, איך יצליחו? בריאות, חיים, שילוחים, פרנסה, על הפנים. איך אמר מנהל בית אבות? יש אחד, עשיר, איזה מכונית, כל ראשון בחודש, יש לו אמא בבית אבות. כל ראשון בחודש בא מביא צ'ק, עולה הרבה כסף, שלא תצטרך. אומר למנהל, תיכנס לראות את אמא. הוא לא נכנס לראות את אמא.
איך אתה בעולם אם לא בגלל אמא ואבא? לא נכנס לראות אותם. תדעו לכם, רב חיים כותב בספר, היה אחד מחכמי ישראל הגדולים, המורן, רבי יהושע בן אלם. תלמיד חכם, הוגה בתורה יום ולילה, מלמד תלמידים, הולך כל היום עם תפילין. לילה אחד הראו לו בחלום שהוא מקומו בגן עדן על יד ננס הקצב. קצב, מוכר בשר, קוראים לו ננס. הוא ראה את זה, הייתה לו עוגמת נפש גדולה. אני כל ימי בתורה. כל היום מהבוקר עד הלילה לומד. אני אהיה בגן עדן, זה מה שמגיע לי. אני אהיה בגן עדן, היה מוכר בשר קצב. אמר לתלמידים, מה לא? אני סוגר את הישיבה, כל הבחורים הולכים לכל הכפרים לחפש איפה ננס הקצב. רוצה לראות מה קורה כאן. הראו לי שאני בגן עדן, היה ננס הקצב. שלח את כל הבחורים, והנה בכפר אחד מצאו את ננס הקצב. נסו. אמרו לו, רבי יהושע גדול הדור קורא לך. ויעמוד ענן, הקצת ירא שמיים. גדול הדור קורא לי. מי אני ומה אני? אלא אני אבא גדול הדור, אני כלום. הלכו לרבי יהושע, אמרו לו, מצאנו את ננס הקצב. אמרו לו שאתה קורא לו. הוא לא רוצה לבוא. אמר, רבי יהושע, אני הולך אליו. הראו לו איפה, בא אליו, קצב נפל על הרגליים. רבי יהושע, גדול הדור, בא אליי. שאל אותו רבי יהושע, מה מעשיך? הוא אומר, אני קצב, אני מוכר בשר. שאל אותו, חוץ מזה, מה אתה עוד עושה? מה? יש לי אבא ואמא חולים סכינים, ואני מטפל בהם יום יום. מאכיל אותם ומלביש אותם, מוציא אותם, ויהושע נשק אותו על ראשו ואמר לו, אשרי, עכשיו אני מאושר שאני על ידך בגן עדן. חמורה שבחמורות. זה טוב בשביל יום אחד, זה נחמד. כל יום אפשר להשתגע ביום השני. לטפל באבא ואמא. לטפל באבא ואמא. יום יום. זה קשה. ומדברים קשה ומומרים. גם החזון איש שהיה גדול הדור, אין לכם מושג בחוכמתו. גם רב חיים קניבסקי נפטר לפני 1.5 שנה. תורה, יום ולילה תורה. אוכל 10 דקות, ישן 4 שעות בלילה, כל הזמן תורה. כל יום הלך לבקר את אמא שלה. כל יום הלך וישב 30 שעה ליד אמא שלה לבקר את אמא שלה. גם החזון איש. החזון איש למד תורה עד כלות הנפש, עד כמעט שהתעלף. נפל על הרצפה. עד כלות הנפש. כל יום הלך לשבת 30 שעה ליד אמא שלה.
תסתמי את הפה, תסתמי את הפה, לא שאלתי אותך. מי עולה על זה יש מחלות? על זה אין שילוחים? חמורה שבחמורות. נתתי עצה, אמרתי את זה גם אתמול לאברך, אני מציע לכל אחד שרוצה להרוויח בגדול, כן לתאר את גודל השכר, תדעו לכם, אם התורה אומרת, כבד את אביך ואת אמך למען יאריכון ימיך, בדברי תורה נדרשים ישר והפוך, אם לא תכבד ותזלזל, יתקצרון ימיך. כבד את אביך ואת אמך למען יאריכון ימיך. אם לא תכבד, יתקצרון ימיך. הצעתי להרבה בחורים, להרבה בחורות, מחר זה, היום זה היה ברדיו. גם נישואים. אם לא לבקר, אין טלפונים. והצעתי שרוצה לראות ישועות, גם לכל יום שישי לכבוד, להורים צריכים כמה פעמים בשבוע לצלצל. אחד הילדים שלי, כל בוקר אומר בוקר טוב לאמא שלה. כל בוקר אני מצלצל להגיד לאמא בוקר טוב. לכבוד שבת, אמרתי שגם ירימו טלפון לסבא ולסבתא. זקנים זרוקים, לא באים לבקר ולא מרימים טלפון, על הפנים. זה עוד אפילו אם סבא וסבתא חיים ביחד, זוג, חיים שיחיו. גם אז הבית מסכן, אין נכנס ואין יוצא ואין כלום. כל שכן, עם סבא לבד, סבתא לבד, עם הקירות. ופתאום, נכדה, קצר. סבא מה שלומך? סבא מה שלומך? רפואה שלמה, תהיו בריאים, סבא שבקרוב יבוא משיח. אין לתאר גודל השפה. אין לתאר גודל השפה. כתוב ברמב"ם, מלכות פורים. אין שמחה גדולה ומפוארה לפני הקדוש ברוך הוא, כמו לשמח לב האלמנות והיתומים. ובזה הוא מתדמה לשכינה שבנה החיות או השפלים ולאחד הנתקעים. אני מבטיח לאנשים, יראו על זה ישוד דלו. בחורים ובחורות. פתאום הטלפון מצלצל. מי מצלצל? מאיפה מצלצל? איפה מצלצל? אין נכנס בטלפון. כמה מילים. זה למען ירבו עמכם וימי מניכם. זה דברים שאדם יקבל את השכר בעולם הבא וכן בעולם. גם סבא וסבתא. יראו מזה ישועות גדולות. הלאה. לפרט. כיבוד הבאים. אתם יודעים רבותיי? מיד אחרי פרה אדומה, מה בא מיד אחרי פרה אדומה? מיתת מרים. והיום בני ישראל כל העדה מתפרצים, ותמות שם מרים ותיקבר שם. מה הקשר בין פרה אדומה למרים? מה פרה אדומה מכפרת? אף מיתת צדיקים מכפרת. כמו שהפרה אדומה לא. אתם יודעים מה קרה? היה מתה ולא היה מים לעדה.
ויקלו על משה ועל אהרון. מרים מתה ולא היה מים לעדה. רש"י, מכאן שכל 40 שנה היה להם הבאר בזכות מרים. למה כאן אין בחומשים 6 למטה עיקר ספרי חכמים? כי מרים חיכתה לאחיה ותתצב אחותו מרחוק לדעה מה יעשה לו. כשהיה בן 3 חודשים אמא שלו שמה אותו בתיבה. אתם יודעים כמה זמן הוא היה שם? כמה זמן אמא שלו חיכתה לו? כמה זמן? ותתצב אחותו מרחוק. כל רגע יכול לבוא איזה פקח מצרי לתת לו אבן בראש. 10 דקות למשל. יש בתוספות דף י"ב י"ג מסוטה או רבע שעה או שלישה או 15 דקות או 20. על זה הקדוש ברוך הוא שילם לה. היא עמדה ביאור מים, קיבלה זכות שבזכותה היה באר לכל עם ישראל. 40 שנה היה באר לשתות במדבר. מים היה בזכות משה, מים בזכות מרים. מרים מתה, אין מים. אין לו מה. לא סתם, חיכתה לראות מה יהיה עם אחר. לא הלכה לשחק עם החפירות, עמדה לראות מה יהיה עם אחיה. אז זה הקדוש ברוך הוא שילם לה 40 שנה. שתו מים במדבר, החיו את כולם, 2 מיליון אנשים מסכנים, היה לשתות. ומרים מתה ולא היה מים, לא הייתה לשתות. מה הקדוש ברוך הוא משלם? אני מביא לכם כבר, איך אומרים את זה שתדעו? אחד מ-13 עיקרי האמונה. אמרתי לדונה, חזרתי לבית המאוחר, מישהו עצר לי טרמפ, קראו לי 12 בלילה. אמרתי לו, שתדע לך, כל מידותיו של הקדוש ברוך הוא מידה כנגד מידה. מי שעושה חסד יעשו איתו חסד, ומי שלא עושה חסד, למה יעשו איתו חסד? כל מידותיו של הקדוש ברוך הוא מידה כנגד מידה. להיות טוב שאתה עושה שבא, איך לא תראה את השני, איך לא תעשה חסד, ואתה זקוק רגע לחסדים. ומי שעושה חסד יעשו איתו חסד, ומי שלא רוצה לעשות חסד, למה יעשו איתו חסד? תשמעו, קוראים מהדברים משתנים. כל מעשה נרשם. דיברנו על זה כמה פעמים. יעקב אבינו נפטר, מי טיפל בכל הלוויה? להביא אותו למערת המכפלה? יוסף. יוסף טיפל בכל הלוויה של אביו, וזכר כשהוא נפטר, משה רבינו, ויקח משה רבינו את עצמות יוסף. יוסף טיפל באביו, זכר שמשה רבינו, ויקח משה, והיות שערב יציאה ממצרים, כל העניין הוא על גדול הדור משה רבינו, והוא מטפל בארונו של יוסף. 3 ימים ו3 לילות הוא חיפש אותו במצרים. ובגלל שמשה רבינו
טיפל בארונו של יוסף. הקדוש ברוך הוא שגמר את משה רבינו, לא חברה קדישא. עכשיו בזאת הברכה, ויקבור אותו בגיא מול בית פאור. הוא התעסק בארונו של יוסף, הקדוש ברוך הוא התעסק בו. לחטוף מצוות. יש אומרים יש איזה מדרש שהארון של יוסף, כן? שהוא היה בים סוף, היה חלק מהקריאת ים סוף. אתה אומר, תגיד יותר מדויק. יש מדרש, אני לא זוכר בדיוק את הניסוח, מה שאומר שהארון של עצמות יוסף, שהוא היה בים סוף, עזר היה, או הסיבה, או עזר לקריאת ים סוף. אני אוסיף קצת. והיה הים וינוס. הארון של יוסף, עצמותיו של יוסף, לא היו בים סוף, הם היו בנילוס, ביאור. ומשה רבינו חיפש אותו 3 ימים ו3 לילות, עד שהוא פגש את סרח, בת אשר היא הייתה יחידה מאותו דור. הוא חיפש אותו 3, הוא לא ידע מי לדבר. אף אחד כבר לא היה מהדור הזה. היא הייתה יחידה שנשארה מאותו דור. זה לא אני זוכר. אמרו לפרעה, אתה רוצה שהעם הזה לא יצא ממצרים? קח ארון ברזל. ברזל שוקע עמוק, תכניס את יוסף, ישקע, לא ימצאו אותו, ויוסף השביע אותם שלא יצאו בלעדיו, אז הם לא יצאו. כך פרעה עשה. אבל בשפת הנילוס, משה רבינו, יוסף, הגיע זמן גאולתנו. אם אתה מראה את עצמך, ניקח אותך. ואם אתה לא מראה את עצמך, איפה אתה? אנחנו משאירים אותך. נקיים אנחנו משבועתך שנשבעתנו. והארון הכבד הזה, הברזל הזה, צף. ועלה, ומשה רבינו גמר. זה היה לא בים סוף, זה היה ביאור. עכשיו מה שאתה אומר? באו לי עם ישראל בעלי ים סוף. והלל בתהילים, הים רעה וינוס, זה ים סוף. הים רעה וינוס. היה ים. והמים להם חומה מגלם נשברה. הגלים ברחו. הים ראה וינוס. מה הוא ראה? את ארונו של יוסף. אתם אנשים חכמים. אני אגיד לכם משפט על האריה טובים. הים נס מפני הנס. הים נס מפני הנס. ואלף מפניח. וינוס שהוא ברח מאשת פוטיפר. ואשת פוטיפר רצתה לזנות איתו. וינוס ויצא החוצה. הוא ברח, וינוס. הוא ברח מנה, וישעו וינוס מנה, הים ברח ממנו. הים נס מפני הנס. שוב מידה כנגד מידה. הוא ברח מנה, הים נס מפני הנס. הכל רשום. הכל רשום. שום. דבר קטן. כל מעשה הכי קטן,
כל אמן, כל אמן ישמע, כל חסד, כל דיבור יפה לאישה או דיבור לא יפה, ומי ידבר אותך שלום להורים ולתוך הבית. תכבד, לא לבייש. הגמרא, מסכת שבת, דף קנ"ו, יודעים שהחוזים בכוכבים, רואים עתידות, זה משחק, רואים עתידות. שמואל היה מגדולי ישראל, רבי שמואל. יש בגמרא, יש בגמרא, מסוג האמוראים שמופיעים הכי הרבה בגמרא, אביי ורבא. מספר 2, או רבי שמואל, או ראש הקשור רבי יוחנן. רבי קניבסקי, בתרדה, כל המקומות כמה, אני לא יודע את המספר. רבי שמואל. שמואל היה אחד מגדולי האמוראים. הוא ישב על הספסל עם גוי שהוא מומחה חוזה בכוכבים. הלך יהודי לכיוון היער. לגוי הזה קראו אבלט. כשהיהודי הזה עבר, אומר אבלט, החוזה בכוכבים, אומר לשמואל, אתה רואה את זה? זה הולך לים, לא יחזור, ימות. הם ישבו. כעבור שנתיים הוא חזר עם חבילת עצים. ביער חותכים עצים, קשר חבילת עצים על כתפו והולך עם העצים. אומר שמואל לאבלט, נו, מה אתה מספר? מה אמרת? הוא ימות? הנה הוא. ואבלט היה בהלם. הוא ראה בכוכבים שהוא ימות. קם אליו, הוא התפלא, איך הוא חוזר? קם אליו, זרק מעליו את החבילת עצים, היא הייתה קשורה. זרק מעליו את החבילת עצים, והעצים התפרקו, וראו נחש מת. שהוא היה ביער עם הגרזן, פיקי העצים, ואפילו לא ראה שיש שם נחש שחיכה להרוג אותו, כשנתן מכה בעצים, הרג את הנחש. זאת אומרת שאבלט ראה בדיוק שהוא לא יחזור, כי הוא ימות שם, כי הוא ראה את הנחש מוכן ליהודי הזה. נכון? שאל שמואל את היהודי הזה, תגיד לי, מה עשית שניצאת? הוא החזיר לכוכבים, אמר לי שאתה תמות, ואתה לא תחזור. והנה הנחש שעמד להרוג אותך. איזה מעשה, לא. איזה איזה מעשה טוב עשית שניצלת ממוות בטוח. הנה הנחש. הנה הנחש עמד להרוג אותך. אמר היהודי הזה, אצלנו אנחנו אוכלים כולם קופינה. אחד הולך עם קערה וכל אחד מכניס משהו, אוכלים בשותפות. זה שם עגבניה, זה שם לחם, שם גבינה, שם בנזיתים. חבר שלי
שלי, לא הביא היום אוכל, לא היה לו אוכל. אמרתי, היום אני יוסף מכולם. הוא הלך, כשהוא הגיע על החבר הזה, בזריזות, הוא הוציא אוכל משלו, הקערה נדחף, הוציא אוכל משלו, ושם בקערה, שיחשבו שהוא שם. כי אחרת הוא לא הביא, יגידו, היה לך רשות לאכול. וכדי שהוא לא יתבייש, אז הוא עשה, הגיעו לשם, בזריזות זרק. זה מה שהציל אותך, וצדקת עצים מרים. זה, כמדומני, זה שבת דף קנ"ה עמוד ב', ושם הגמרא מספרת, עוד נעשה, אחוזים בכוכבים, אמרו לרבי עקיבא, בליל החתונה של בתך היא תמות, שמשמרנה. בליל החתונה היא תמות, תראו לכם איזה מצב רוח היה לרבי עקיבא, שהאחוזים בכוכבים אומרים לו, זהו, חתונה הבאה תמות. כל הלילה התפלל, והנה בבוקר היא קמה. והאחוזים בכוכבים אומרים דברים רציניים. מה היה? הייתה לה, היה לה כובע, על השיער, כובע גדול. וכדי שהכובע לא ייפול, הייתה לה סיכה גדולה. הסיכה תופסת את הכובע עם השיער. בלילה הולכים לישון. מוציאים את הסיכה. הקיר היה כמו קיר גבס, דיקט, שהסיכה לא תלך לאיבוד, סיכה ארוכה. הכניסה את הסיכה בקיר, נכנס בקיר, לא קיר חזק, גבס, דיקט, נכנס. הבוקר שהיא קמה, ומוציאה את הסיכה, נמשך נחש מת. כשהיא בערב הכניסה את הסיכה, חיכה שם נחש להרוג אותה. ובלי לדעת ובלי להרגיש, כשהכניסה את הסיכה, הסיכה נכנסה בעין של הנחש והוא מת. הכניסה את הסיכה בעין של הנחש, והנחש מת. בבוקר שהיא קמה, היא מצאת את הסיכה, ונמשך הנחש, כולו מת. זה הנחש שהאחוזים בכוכבים אמרו, בתך תמות, והנה הנחש. מיד שאל אותה רבי עקיבא, ביתי, היית צריכה למות. תגידי, איזה מצווה עשית שניצלת ממוות בטוח? הנה האחוזים בכוכבים אמרו, תמותי, והנה הנחש שחיכה לך. אז היא אמרה, באמצע החתונה פעם זה לא היה כמו היום, אתם יודעים, היום זורקים אוכל יותר ממה שאוכלים. יותר ממה שאוכלים זורקים. זה משהו נורא. בבני ברק יש אנשי חסד, כל ערב הולכים לאולמות, כל האוכל שנשאר, לחמניות ובשר וסלטים, לוקחים, יש פריג'דרים גדולים, ומחלקים את זה למשפחות. חושבים על השני. כל הפנים, שם, באותם הזמנים, היה אוכל מצומצם, לא כמו היום זורקים, מצומצם. ופתאום נכנס אני רעב, אני משהו לאכול, לא אכלתי כל היום, לא לי לאכול. אף אחד לא הסתכל עליו. אמר, הוא לא אוכל. אמר, הכלה, בת שלום הקימה, הכלה
קמה ונתנה את המנה שלה. אני רואה, לא ראיתי. הכלה! קמה ונתנה לו את האוכל. אמר לו רבי עקיבא, זה הציל אותה. וצדקה תציל ממוות. וצדקה תציל ממוות. רבותיי, אני מאמין באמונה שלמה שהקדוש ברוך הוא גומר טוב לשומרי מצוותיו ומאשר על כל מעשים. נתנה אוכל לעני, ההוא נתן. היה צריך למות, וצדקה תציל ממוות. הם יקרים, זקוקים לרחמים מרובים. אף אחד לא יודע מה יהיה עם הממשלה, ומה יהיה עם חיזבאללה, ומה יהיה עם איראן. מה יעשה אדם וינשא מחבלו של משיח? יעסוק בתורה ולהיות חסונים. להיות קבוע בבית הכנסת ולהגיע לפני הזמן, וכל המין ישמיר אבל בכוונה, וכל ברכה בכוונה. ערב שיעור תורה. שבעזרת השם, לגאולה קרובה ברחמים, בימי רבי ימינו אמן רבי חנן בן עקד שאומר, אתה הקדוש ברוך הוא לצפות את ישראל, אחר כמובן להם תורה מצד השכנות. עד רבי זמן צדקו, יגיד רבי ידיר. גדל והתגדל, שמי רבה, ועד מה דגלה כמותה, והנף אותותה, והצמח פוקרנה, ויקרב ושמק, וחייכון ולומדכון, וחייכון בית ישראל, והעבדה ובזמן קריב ודיברו אמין. יהי שמי רבה.